בתוך חברון יש איזשהו קונפליקט מאוד גדול שחיילים נקלעים אליו לדעתי מהר מאוד. זה היכולת שלך להגן על מי שאתה נדרש להגן, על האוכלוסייה היהודית שם. יש סיטואציות שחוזרות ונשנות על זריקת אבנים מהצד היהודי לצד הפלסטיני. לרוב ילדים מכל הגילאים. יוצרים איזושהי, באים ליצור הפרעת סדר, שאתה אחר כך מטרתך היא להגן עליהם באותה הפרעת סדר. וזה על כל המשמעויות, אם זה אומר להיכנס לקסבה ולתפוס את אנשים שמחזירים אבנים. כלפי היהודים אין לך מה לעשות. זה אתה צריך לתקשר עם המשטרה, עם הכחולים, מה שנקרא, והם יכולים לבוא ולעצור אותם, לנו אסור לגעת בהם. במקרה אתם יכולים לבקש מהם יפה שיפסיקו לפנות לליבם. וזו סיטואציה שחוזרת. לא פעם יצאנו לחשוב כזה מה הקורה אם הדברים היו הפוכים. אם זריקת אבנים הייתה מתחילה מהצד הפלסטיני, אני מניח שמהר מאוד הפטרול שלנו היה מגיע, ואני בתור חפק הייתי מוקפץ לשם עם המ"פ, מנסים לתפוס, כנראה רודפים אחריהם בכל הקסבה, ואם היינו תופסים, אני מניח שמהר מאוד הם היו מגיעים לגדוד, יושבים שם, היו מתחקרים אותם, יחס של, היו מקבלים יחס של סוג של טרוריסטים, להבדיל ממעשה השובבות כביכול של הילדים היהודים שהחליטו לזרוק שם אבנים.